תתרכז בלימודים. אני רוצה שתהיה ראש העיר. ראש העיר? איזו אמא מצחיקה. אמא, אין עלייך, איך את תמיד אוהבת ודואגת. אני כל כך אוהב אותך. גם אני מתוק שלי. יואב, אמך חולה במחלה מסוכנת, מחלה קשה, ויש רק דבר אחד שיכול להציל אותה, פרח לב הזהב. אני חייב להיות אמיץ, ואני חייב למצוא את הפרח, ואני חייב להתגבר על כל המכשולים, נכון? כן. עורב נחמד. לי קוראים יואב, ואני מחפשת פרח לב הזהב. אני יצאתי לדרך ארוכה, כי אמא שלי נורא חולה. אני יכול לעזור לך? בלי שום בעיה. אבל יש לי תנאי. ילדים נראים שהוא שם, הוא מתעופף בין העצים. עורב, חכה לי. אתה ילד חמוד ומחונך, ואתה לימודי יפה כל כך. הוא מפורסם. אז הוא גדל שם, מעבר לנהר הרחב. אתה יכול אולי לעזור לי להגיע אליו? כן. איזו שאלה. אני אלוף בשחייה. תיתן לי את הנעליים ואני אעביר אותך את הנהר 1 ו2. הנעליים. זה הפרח. אם תריח אותו ומיד תחלים, ואני יואב הצלחתי למצוא את פרח לב הזהב.